שמירת הלשון שש. חברה מספר אחד שיתפה אותי שהיא נפגעה מאוד מחברה מספר שתיים. האם מותר לי לספר לחברה מספר שתיים שמילותיה ממש פגעו בחברה מספר אחד? שאלה זו צריכה להישקל בצומת לב, מפני שמהווה סיכון להיכשל ברכילות. אם אני אומר לבן אדם א', מה בן אדם אמר עליו או חושב עליו, זה רכילות. אז אני אומר לחברה הפוגעת, שהחברה הנפגעת חושב עליה שהיא פוגעת. בדברייך את עלולה לגרום שהחברה מספר שתיים היא הפוגעת, תכעס על חברה מספר אחד מפני שסיפרה לך עליה. אם היא נפגעה, תדבר איתי, לא מספרת לכם. אבל אם את סבורה שביכולתך לפייס ביניהן, יהיה מותר לך לספר לחברה מספר שתיים, כדי שתוכל להימנע מדיבורים כאלה בעתיד, ותבקש מחברה מספר אחד מחילה. חברה מספר שתיים, הפוגעת, היא תקבל או לא תקבל? אם לא תקבל, עלול לסכסך עוד יותר. אם היא תקבל, יכול לתקן. צריך לשקול. אם זה אפשרי, בקשי את רשותה של חברה מספר אחד, בטרם תפני לחברה מספר שתיים. ואז, זה מבטל את הרכילות. איך זה פותר את הבעיה אם שואלים אותה? זה לא פותר את הבעיה, אבל זה פותר מבעיה אחרת, שאסור לספר סוד. עולה רכיל מגדל יסוד. אם אדם מספר אליי דבר בחזקת סוד, אסור לספר עליו. כמובן, הוא לא צריך לומר זה סוד, אבל אני מבין שזה סוד. אז נעזוב עכשיו את השאלה הזאת, אם צריך לבקש רשות או לא. יכול להיות שהייתה מסכימה שיספר לחברה לפוגעת. מן הסתם, מסכימה. לא בטוח. לגבי השאלה הראשית, מה פירוש עלולים להיכשל ברכילות? זה רכילות נטו. לא, לא. כי אולי זה יועיל. יועיל. לשון הרע לתועלת. לשון הרע לתועלת שבעה תנאים. ראית בעצמך את הדבר או שמעת מאחרים ואימתת את הדברים. זאת אומרת, את בטוחה שחברה א' פגע בחברה ב'. זאת אומרת, חברה ב' בחברה א'. שתיים, את בטוחה שנעשה מעשה לא ראוי על פי דין? אולי היה מותר לה לפגוע לה? אולי החברה אמרה לה שטויות, העליבה אותה, אז היא פגעה לה? הרי מותר לאדם להחזיר עלבון. שלוש, כבר ניסית להוכיח את המדובר בלשון רכה. להוכיח את המדובר בלשון רכה. טוב, אז זה מדובר. אל תגזימי ואל תשמיטי פרטים המשנים את התמונה לרעה. לא לומר, היא נפגעה עד מוות, שוכבת במיטה חודשיים. חמש, היזהרי שלא ייגרם נזק למדובר יותר ממה שמגיע לו על פי הלכה. אין לך דרך אחרת לתועלת העניין מבלי לספר את הגנות. שבע, כוונתך היחידה היא לתועלת ולא משנאה או מכל סיבה שהיא. אלה התנאים. אבל התנאי הראשי שיש בזה תועלת. כלומר, אם היא מספרת לחברה וזה מסכסך עוד יותר, אין תועלת. וזה יתקן, יש תועלת. הלכות
רכילות. כלל ט. ואף לדבר זה הוא מצווה רבה. ג. נבר עוד עניין שאין בו איסור רכילות. אם שמע לאחד שאמר, אם אפגע, אם אפגוש לפלוני מקום פלוני, הכנו אחרפנו וגדפנו. או ששמע ממנו שרצונו להזיקו בעניין ממון. מותר לי לספר? תלוי בזה. אם האיש הזה הוא מוחזק לעניין זה מכבר מכמה פעמים, שמעת. מי אומר שזה נכון? אבל הוא מוחזק. שכמה פעמים עשה כן לאנשים אחרים. או שהוא מכיר לפי העניין שלא יצא חן מפיו בדרך גיזום בעלמא, הוא ודאי יצא חן. יש לו סיבות לחשוב שזה אמיתי. צריך לגלות דבר זה להשכן נגדו, אולי יוכל להיזהר ממנו, וכדי שלא יגיעו לו ממנו ביוש או עסק. אבל צריך שלא יחסרו בזה גם כן הפרטים הנ"ל, שבע תנאים על תועלת. לא תעמוד על דם רעך, אם אני יודע שאדם א' רוצה להרוג אדם ב', אני צריך להודיע לאדם ב', וזה לא רק אם הוא רוצה להרוג, אם הוא רוצה להזיק, להעליב אותו. כן? אם אני יודע שיש, אני לא יודע מישהו בוודאות, אני יודע שהוא מוחזק, עכשיו, דברים זה שמועות שהוא עונה, אני רוצה להזהיר מישהו, אני יכול להזהיר, כן? העניין הוא שאם אני אגיד לאדם הזה, הוא יכול להגזים ולספר לאנשים אחרים דברים לא נכונים. זה לא אחריותי. אני עושה מה שאני חייב, זה עניין שלו. תראה, זייר רוצה להזיק לך, הולך שורף לו את הבית. זה לא אחריותי, אלא אם כן הוא מוחזק. אבל פה זה חברות טובות, בסדר. דלת, ואף דבר זה הוא מצווה רבה, ובכלל הבאת שלום הוא. הוא רוצה להזיק לך, היזהר, עושה שלום. כי אם הוא לא ייזהר, הוא יזיק לו, יעשה מחלוקת. אף על פי כן יש להיזהר מאוד, שלא למהר לספר עניין כזה, כי מאחר שיתבונן לפי העניין, שעל ידי סיפורו ישמור השומע את עצמו, שלא ללך למקום פלוני ויחידי, פן יקנו וחרפנו אותו פלוני או עצה אחרת כיוצא בזה, שעל ידי זה, תסולק הקטטה ביניהם. זאת אומרת, מותר לי לספר רק אם אני מבין שזה יעזור, תועלת, שישמור על עצמו. אבל אם הוא יצפצב, הוא יגיד שינסה לתת לי מכות, ניתן לו חזרה, אז היא שילמה. כי פעמים הרבה מצוי שיספר לו איך דת פלוני לחרפו, יתגבר יותר כעסו של זה על אותו פלוני ויקדים את עצמו נגדו לריב עמו. רצית להעליב אותי, נראה מי יעליב את מי, ותבוא על ידו מחלוקת גדולה יותר חס ושלום. על כן צריך להתבונן היטב. צריך להתבונן היטב גם בחוברת, צריך להתבונן היטב. סיכום, יועיל או לא יועיל? איך יודעים שהקדוש ברוך הוא אין סוף? כן. ספק, נשבור את הראש. אבל ספק דורא, הייתה להחמיר. שב אל תעשה עדיף. איך יודעים שהקדוש ברוך הוא אין סופי? ולא רק יכול לעשות ניסים בעולם הזה. נכון? אפשר לעשות ניסים בעולם הזה ולא להיות אינסופי. תשובה, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא אינסופי. אינסופי זה מושג אנושי, עולם הזה היא. בעולם הזה יש סופי ואינסופי. הקדוש ברוך הוא לא סופי ולא אינסופי. המושגים האלה לא שייכים לו. כמו הספר הכוזרי, תחילת מאמר ב', קדוש ברוך הוא שכל לו, אז הוא חכם לו,
הוא לא שחל ולא חכם. זה לא מושגים שלו. הוא חלש או חזק. לא זה ולא זה. הוא רחום או אכזרי. לא זה ולא זה. אבל אומרים אל רחום. דיברה התורה כלשון האדם. אבל לפעמים אומרים אור אין סוף, אין סוף. דיברו החכמים כלשון האדם. אין סוף זה מושג אנושי. בעולם הזה יש אין סוף או אין אין סוף? היקום סופי או אין סופי? מחלוקת האסטרופיזיקאים אם העולם סופי או אין סופי. יהיה קשה לבדוק. איך תבדוק? איך יודעים מה גודל העולם? 13.5 מיליארד שנות אור. קצת רחוק. איך אתה יודע? יש קרני אור שמגיעים לכדור הארץ, וזה הגיל שלהם. אבל אולי יש קרני אור ב8 מיליארד, והם עוד לא הגיעו. כי עולמנו הוא בין 13.5 מיליארד שנה. כדור הארץ, רק אחרתי כבר. 4.3 מיליארד שנה. אה, צעירון. הקיצור, אולי המקום אינסופי. מספרים טבעיים, יודעים מה זה? 1, 2, 3. זה אינסופי או סופי? זה אינסופי? 1, 2, 3, לא נגמר. אבל זה קשה להקל. יש אפילו המתמטיקאים, יש להם סימן, אינסוף. 8 שוכב, אינסוף. שאלה, אינסוף פלוס 1. נכון זה יותר אינסוף? לא. אינסוף פלוס 1 שווה אינסוף. אבל הוא פלוס 1. אריתמטיקה של האינסוף. ג'ורג' קנטור, מתמטיקה של אינסוף, ממוצא יהודי. הוכחה שאינסוף פלוס 1 שווה אינסוף, יש לי חדר עם אינסוף חדרים. כולם דפוסים. מגיע אחד. סליחה, כל החדרים דפוסים. והמתמטיקה אומר, תשים אותו בחדר אחד, דייר חדר אחד, שתיים, שתיים שני, וזהו. כולם ניסו מקום, אין סופי. רגע, רגע. מה יש, איזה אין סוף יותר גדול? מספרים טבעיים או מספרים כפולים? איך קוראים לזה? 2, 4, מה? זוגיים. לכאורה, אין סוף. אגב, קודם אמרנו, אין סוף פלוס 1 שווה אין סוף. מוחק אין סוף, 1 שווה 0. כן, זה אריתמטיקה אחרת. כן. אין סוף של המספרים הטבעיים, אין סוף של המספרים הזוגיים, לכאורה, זה שני אין סוף. לא נכון. אדם יש לו אין סוף, או יש לו מלון עם אין סוף חדרים. מה אם אין סוף אורחים? הכנסת אורחים. הוא אומר, אתה דייר אחד, תעבור לשתיים. שתיים, ארבע, שלוש. אחד לשתיים, שלוש לשש, הוא משחרר אין סוף חדרים. ולכן, אין סוף כפול שתיים, שווה אין סוף. ואין סוף בחזקת אין סוף. אבל יש אין סוף של המספרים הטבעיים, יש אין סוף יותר גדול. מספר שכל הפונקציות, y שווה x, זה אינסוף יותר גדול. קוראים לזה עוצמת אינסוף. כיוון שהיהודי הוא קרא לאינסוף בראשון א' אחד. ככה כתוב ספרי מתמטיקה, א' אחד. לא, א' אפס. א' אחד, א' שתיים, וכן הלאה. כמה זה יוצא א' שתיים בחזקת א' שתיים? טוב, הקיצור, הוא גמר משוגע, ג'ורג' קנטור הזה. אבל זה מעניין. זאת אומרת, אין סוף. זה מושג אנושי. אז מה אומרים לקדוש ברוך הוא אין סוף? דיברה התורה, דיברו המקובלים, כלשון בני אדם. זה לא שייך המושג אין סוף לגביו. אז הוא לא אין סופי.
אינסוף בשבילו, קטן, אפסי. הוא אינסופי כמו אינסוף של המספרים הטבעיים, הוא אינסוף א' אפס, או שהוא אינסוף א' אחד, אולי א' שתיים, אולי א' אינסוף. לא, כי אפשר למצוא אינסוף יותר גדול. המתמטיקאים, יש להם זמן פנוי, יכולים למצוא. כן? איך יש לנו הוכחה שהוא לא מוגבל? הוא לא מוגבל ולא לא מוגבל. כי מוגדל זה מושג עולם הזה. הקדוש ברוך הוא לא בעולם הזה. יש הוכחה שהוא לא בעולם הזה. שהוא לא חבר מהסניף. זה תלוי. אם אתה נוצרי, הוא חבר מהסניף. אבל אתה, וגם לא. כי הוא לא הלך לבני עקיבא. אז הוא לא יכול להיות חבר מהסניף. על כל פנים, הרמב״ם אומר, הוא אינסופי, הלכות יסודי התורה פרק א', הוא מסובב את הגלגל. יאו, יאו, יאו. הוא מסובב את הגלגל עד אינסוף. לכן צריך שיהיה לו כוח אינסופי, לכן הוא אינסופי. זו הוכחה ישנה. חוץ מזה שהגלגל לא קיים, וכדי שלסובב כדור הארץ מסביב לשמש, לא צריך אנרגיה. איפה האנרגיה של כדור הארץ? איך הוא מסתובב, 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 מסתובב? אינרציה. חוק ההתמדה. אם אתה זורק ניהו, משהו ואין שפשוף, זה רץ עד אינסוף. עד אינסוף. ובמרחב אין שפשוף. כי אין כלום. יש ריק. לא, לא, לא מדויק. יש כל מיני לכלוכים באוויר, אפסיים. אז יוצא שהירח כל שנה קצת יותר עולות. כל שנה הוא מתקרב לכדור הארץ. לא זוכר כמה, עשירית סנטימטר. אז בסוף הוא ייפול עלינו? כן, עוד כמה מיליארדים שנים. איך יודעים שהוא מתקרב? שמו על הריח לראי, פה לייזר. טוק-טוק, חוזר מיד, על איזה מהירות האור. 300,000 קילומטר שנייה. האור מהירח לוקח לו שנייה להגיע. טוק, שנייה, טוק, חוזר, שתי שניות. אפשר לראות הבדל של עשירית שנייה, כלום. אבל כמעט שאין שפשוף. אז ההוכחה הזאת, היא לא בשבילנו. אמרתי, לא יודעים, צריכים הוכחות. כי זה כתוב באדון עולם. אדון עולם אשר מלך וטרם כל, יציר נברא, נעשה ורבי. כתוב באדון עולם. לא צריך הוכחות מדעיות. אבל איך אדון עולם יודע? ואיך הנביאים יודעים? וגם השכל הישר אומר שריבונו של עולם הוא מחוץ לעולם. ריבונו שלנו בעולם, זה עבודה זרה. זה אלילות. איך יודעים שאלילות זה לא נכון? כבר אלפי שנים הוכחנו שזה הבל. אף על פי שבהתחלה המין האנושי היה אלילי. זה מילתא דפשיטא שריבונו שלנו הוא מעל העולם, לפני העולם, מעל העולם. וכל מה שיש בעולם לא שייך לו. לא גוף, איך אומר הרמב״ם, שלושה עיקרי אמונה, הנוסח המורחב, ולא תכונות הגוף ולא משיגי הגוף. לא רק שאין לו גוף, אין לו תכונות ששייך לגוף. סופי זה גוף, אין סופי זה גוף. מקשה רבי מאיר בן גבאי בספרו עבודת הקודש. אם ריבונו שלנו הוא בלתי מוגבל, איך הוא מתגלה במוגבל? תשובה. אם אתה אומר, היית אומר, שריבונו שלנו לא יכול להתגלות במוגבל, הרי הגבלת אותו, שאתה נותן לו להתגלות במוגבל, אלא היא מוגבלותו של הבורא, כוללת שהוא יכול להתגלות במוגבל. הבנתי, הבנתי. אמרתי הרבה פעמים המילה מוגבל.
אבל הבנו. על ריבונו שלנו, אנחנו לא יודעים כלום. השאלה היא, אחרי שאנחנו מגדירים, כפי שכרינו הדל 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 הדל, שריבונו שלם הוא טוב, הוא אינסופי, הוא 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 הוא, כמובן במילים שהם לאדם, איך יודעים שהוא קיים? זה חוזר לשאלה. כשאתה אומר האם ריבונו שלם קיים או לא, עד שלמה אתה קורא ריבונו שלם? ריבונו שלם זה ישו הנוצרי? כן, קיים. תלו אותו על עץ, לא בניו, רק הוא. בסדר. האם ריבונו שלם, האם האל זה השמש? קיים. השאלה מה אתה מתכוון כשאת אומר האל? חוקי הטבע? זה. אנחנו אומרים, האל הוא מעל העולם, קשור לעולם, יש לנו הגדרות. ועכשיו זה צריך להוכיח שזה קיים. איך מוכיחים שהאל קיים? מה שהגדרתי כאל, לא אל אלילי ולא כוחות הטבע. תשובה, ארבע הוכחות. הוכחה סיבתית, הוכחה תכליתית, הוכחה מוסרית, לא, הוכחה אונתולוגית, הוכחה מוסרית. אבל אנחנו לא צריכים הוכחות, כי ריבונו שלם דיבר איתנו. למשל, אם הדבר דומה, ילדות מתווכחות בבית הספר. יכול להיות גם ילדים, אבל ילדות. יש מלך או אין מלך? יש אומרות, יש מלך. מנין לך, ראית את המלך? לא. צריכת יודעת שיש מלך. על הבולים, בולים, בולים. והיה לדפיס בולים, דומה של מלך. על המטבעות, דומה זה. מתווכחות, מתווכחות. ילדה עומדת בצד, סורגת כיפה. אומרים לה, למה את לא משתתפת בשיחה החשובה? אני יודעת שיש מלך. איך את יודעת? זה אבא שלי. אפשר לבקר אצלך בבית? כן, בבקשה, אם לא תפריע לבקש. אז לא צריכים הוכחות. דוגמה יותר פשוטה. אבא, כן, מצאתי חתן. מזל טוב. בחור טוב, כן. איזה ישיבה? תרת ירושלים. מי הרם שלו? הרם שלו. אדוני הרם, הוא בחור טוב? כן. יש עוד רמים? כן. אדוני הרם, רם, שואל עשר הרמים, בחור טוב? ברוך השם. כן, הוא שואל מי זה הבחורה? מי זה הבחור הזה? איפה הגרלת אותו? שיחה בית. מי זה הבחור הזה? בעלי. בחור טוב? מי הרם שלו? מה מי הרם שלו? אני נשואה איתו 30 שנה, אני צריך לראות שהוא טוב מהרם שלו? אנחנו נשואים הקדוש ברוך הוא. 5,720 שנה. אנחנו לא צריכים הוכחות. זה ביזיון הוכחות. אחד חוזר הביתה, אשתי, כן. את נואפת? תגיד, אתה מטורף? תביא הוכחות, כי למדתי בישיבה, כל דבר זה הוכחות. זה מה שאתה לומד בישיבה? תגיד, המטורף לגמרי. לא, אז אני יכול לשים מצלמה, אתה אידיוט לגמרי. צריך הוכחות לדבר כזה, נו באמת. אנחנו לא צריכים הוכחות. אבל המסכנים שצריכים הוכחות, שיש אל שיגדרנו כך וכך וכך, יש להם הוכחה סיבתית. הוכחה תכליתית או טליאולוגית, הוכחה אונתולוגית, הוכחה מוסרית, וזהו. מה ארבע ההוכחות האלה? נושא ארוך. רק ההוכחה הכי מצחיקה זה ההוכחה האונתולוגית. הוכחה אונתולוגית אומרת ככה. אונתולוגיה זה הכרת היש בתור יש. הבנתם? לא. אם כן, אתה חושב על אלוהים? כן. אתה חושב שיש אלוהים? כן. האם אפשר לחשוב על דבר שלא קיים? לא, לא. אתה חושב על אלוהים? כן. מי הוא אלוהים? קדוש. יש לו מעלות? כל המעלות.
הוא חזק או חלש? חזק. מה יותר מעלה? חכם או טיפש? חכם. אז הוא חכם. מה יותר מעלה? רחמן או אכזרי? רחמן. אז הוא רחמן. מה יותר מעלה? להיות או לא להיות? להיות. אם כן ישנו. נכון? זה נראה בלוף. אבל זו הוכחה אונתולוגית שניזונו ממנה מאות שנים, עד שבא פילוסוף קאנט מוכיח שהיא לא שווה גרוש, לא שווה פפניק. הוא אמר, תחשוב על מטבע של 100 תעלר. חשבתי, זה מטבע עם כל המעלות. מה המעלה יותר גדולה? מבריק או משושב? מבריק. הוא מבריק. מעלה יותר גדולה? להיות עקום או ישר? ישר. ישר. מה המעלה יותר גדולה? להיות הולך בשוק או לא? הולך בשוק. מה המעלה יותר גדולה? להיות או לא להיות? להיות. אם כן, יש לי 100 טלר בכיס. נכניס ידו בכיס. ואין 100 טלר. אמרו הנוצרים, כויפר, הרסת את ההוכחה שלנו. זה הוכחה כל כך חכמה שאפשר להתווכח איתה. כי מעלה להיות או לא להיות? בסדר. אבל יש הוכחות יותר רציניות. אבל זה לא הנושא שלנו. אנחנו לא צריכים הוכחות לקדוש ברוך הוא. מי שצריך, שיקנה מורה נבוכים, יקנה ספר. יוצר אור, שכתבתי. שאני מביא, אני מקווה, כל ארבעת ההוכחות על מציאות השם. אבל זה מיותר. טוב, ביטול תורה. טוב. עד כאן.